אני רוצה להתמקד כמה דקות בתחום מחשוב קוונטי, 5-6 דקות, להסביר לכם מה זה מחשוב קוונטי, מה זה פיזיקה קוונטית, איפה אנחנו נמצאים ולאן זה הולך ומה המשמעויות של זה. תראו, מחשב קוונטי הוא מחשב שבשונה ממחשב רגיל, הוא מסוגל לבדוק מיליארדי חלופות של אפשרויות בו זמנית. לעומת מחשב רגיל שמסוגל בטור לבדוק דברים, אבל הוא לא יכול במקביל לבדוק חלופות. והמשמעות היא דרמטית, כמו שאני אתאר עוד מעט. בעולם האמיתי, משהו יכול להימצא במקום אחד, או במקום... הבקבוק הזה יכול להיות או פה או פה, הוא לא יכול להיות פה ופה בו זמנית. הבקבוק הזה יכול להיות ככה, או להיות ככה, הוא לא יכול להיות גם ככה וגם ככה בו זמנית. בפיזיקה קוונטית, חלקיקים יכולים להיות במצבים שונים בו זמנית. תחשבו על מטבע שאני זורק באוויר ומסתובב מהר, מטבע במצב הרגיל יכול להיות או הדס או טל, או עץ או פאלי, ובקוונטי הוא יכול להיות גם עץ וגם פאלי וגם המצב ביניים בו זמנית. עכשיו קשה להבין את זה, האמת בלתי אפשרי להבין את זה, אבל זה ככה. אתן לכם עוד תכונה, זה נקרא מה שאמרתי, זה נקרא סופר פוזישן, סופר פוזיציה, בו זמנית אתה הרבה דברים שונים בו זמנית. יש עוד תכונה מאוד מיוחדת של פיזיקה קוונטית, וזה נקרא entanglement או קישוריות, זה משהו כמעט רומנטי. אם אתה לוקח שני חלקיקים או שני קיוביטים, כן, ומרחיק אותם המון, לוקח אחד לאוסטרליה, אחד נשאר פה, בסדר? ואז אתה מזיז אחד, משנה את המצב של אחד, בו זמנית השני ישתנה באותה צורה. נכון, לפעמים אנחנו שומעים חלילה על תאומים, שאחד התאומים בתאונה, ופתאום התאום השני מרגיש כאב כזה, אז זה משהו מוזר, גם בקצה השני של היקום, לא במהירות האור, יותר מהר ממהירות האור. אם אני אעשה משהו לאחד, השני יגיב בזמן אמת. זה דבר בלתי נתפס, לא יודעים איך זה יכול להיות, אבל זה ככה. אז יש תכונות. על בסיס התכונות האלה, יש ניסיון לייצר מחשב, שמשהו ידע לעשות זה המון חישובים של אפשרויות בו זמנית. המחשב הזה לא טוב לכל דבר. המון דברים בסיסיים שהוא לא ידע לעשות. למשל, 3+4 הוא לא ידע לעשות בפשטות. אבל הוא מתאים למצבים שאתה רוצה לבדוק המון חלופות. אני אתן דוגמה. נניח יש דלת עם מנעול עם קוד של 19 ספרות. אז במצב הרגיל אתה יכול לבדוק כל פעם את הקוד הזה, ואז את המספר הבא ואת המספר הבא, זה ייקח, לא יודע, מאות שנים, אלפי שנים, אני לא יודע כמה. במחשוב קוונטי אתה תוכל בשתי שניות לבדוק את כל החלופות בו זמנית ולהגיד, זה הקוד. אז בעצם לענייני פריצה לצפנים, זה יחולל מהפכה מאוד בעייתית. כל הצפנים שכל העולם נשען עליהם, ברגע שיפרצו את הסיפור הקוונטי, ייפרצו, ואז צריך כבר להכין הבטחה חדשה לגמרי. אבל תחומים יותר אופטימיים ברפואה, היום אתה מנסה תרופה, פעם אחת את התרופה אתה עושה לו שינוי קטן ואחר כך שוב מנסה אותו. ברגע שיצליחו, ועד היום עוד אין עדיין מחשב קוונטי עם ערך אמיתי, אז יוכלו בזמן אמת לבדוק מיליארדי תרופות שונות על בעיה בו זמנית. ותוך שעתיים לדעת, זו התרופה הנכונה, אחר כך אפשר לוודא את זה באמת על חתול או על קוף או על בן אדם, אבל תהליך שהיום יכול לקחת 10 שנים ייקח דקה. גם בחומרים יוכלו לבדוק, נניח אני רוצה חומר שהוא קל כמו פלסטיק, אבל קשיח כמו סלע. אז היום אפשר לנסות בטור, דרך מחשוב קוונטי אפשר בו זמנית לבדוק את כל החלופות של המולקולות, איך לשים אותם החלקיקים בדיוק בצורה כזאת, ופתאום יהיו לנו חומרים פורצי דרך, יהיו לנו תרופות פורצות דרך, כי אפשר לבדוק תרופות בו זמנית, וזה שינוי דרמטי בעולם. איפה אנחנו עומדים בעניין הזה? למעשה עד הרגע הזה יש מחשבי קוונטים, אבל אף אחד מהם לא השיג את מה שנקרא היתרון הקוונטי, כלומר ערך אמיתי בעולם האמיתי. בשונה מ-AI שכבר נותן ערך מאוד גדול בעולם האמיתי, במחשוב הקוונטי עד הרגע הזה לא השיגו את ה-Quantum Advantage. כן, ב-2019 גוגל פיתחו מחשב קוונטי שהצליח לפתור בעיה שהייתה לוקחת 200 מיליון שנה במחשב על רגיל לפתור, פתרו את זה בדקה וחצי, אבל הבשורה הייתה בעיה מלאכותית, שזה מתמטיקאי, זה לא בעיה בעולם האמיתי. זאת אומרת, עד הרגע הזה אין תפוקה אמיתית,
אני נמצא בבורד של חברה ישראלית מצוינת, נקראת קוונטום סורס, שמנסה בצורה מאוד מעניינת לפרוץ את הדרך. אני לא יודע לחזות אם יצליחו אי פעם. אני חושב שבסבירות גבוהה נגיע ב5 עד 10 שנים הקרובות לפריצת הדרך ויתשנה את החיים של כולנו. אני מאוד מעודד אנשים להיכנס לתחום הזה, הוא מרגש ומרתק.